שלום, שמי יניב פטיאשווילי, ואני אציג לכם מה זה נאפ. נאפ היא טכנולוגיה המאפשרת הגנה על הרשת הארגונית באמצעות שרתי Windows 2008. מה זה בעצם נותן לקבוע? כי רק מחשבים העומדים במדיניות שנקבעו יוכלו להתחבר לרשת הארגונית, ובכך מצמצמת את הסיכון להכנסות תחנות בעייתיות העלולים להכיל וירוסים. תחנות הנתמכות בטכנולוגיה הזו, Windows XP Service Pack 3 וויסטה. כרגע אני אציג לכם קצת טיפים איך זה עובד. Okay? אם אנחנו נכנסים לסיסטם, אנחנו נסתכל, נעשה קליק ימני Properties, תראו, יש לנו ויסטה ו-XP. Okay? מה שזה אומר, ומגיע התחנה לתוך הארגון, והוא לא עומד בקריטריונים האלה שכרגע יש לנו, נגיד ואין לו firewall, ואין לו אנטיווירוס, לא התקנים, לא עבר אפדייטים, הוא לא יוכל להיכנס לארגון, אלא רק מה שאתם תאפשרו לו להיכנס לשרתים הבודדים שאתם תחליטו. מה שזאת אומרת, אם תחנה הגיעה ואין לה אנטיווירוס התקני, היא לא תוכל לבצע לוגין למערכת, היא תבצע לוגין אבל היא לא תוכל לגשת לשרתים. כנ"ל ב-XP. מערכת נאפ, ההתחברות לנאפ באמצעות הטכנולוגיות הבאות הם 802.1x, גישה ב-VPN, באמצעות גם DHCP וחיבור ל-TC Gateway. TC Gateway זה מערכת Web Access של Windows 2008 Terminal Server. אני אציג לכם את זה פה, אם אנחנו נלחץ על Configuration, יש לנו DHCP, IPsec, 802.1, וירטואל VPN. נכון, שכחתי לציין שזה גם תומר ב-IPsec. כרגע נבחר נגיד DHCP, Next. אתם יכולים פה להגדיר את הרדיוס לקליינטים, DHC סקופ. נגיד אם יש לכם סקופ גדול, אתם יכולים להגיד רק הסקופ הזה יכיל את הנאפ. Machine Group. ופה אנחנו קובעים את הפוליסי. אוקיי, נעשה Next, Finish. אוקיי, כרגע יצרנו פוליסי, נגיע לפה, יש לנו את ה-DHCP 2, Properties 1, לא משנה, זה ה-Configuration, זה ה-Data Time, כל כמה זמן. פה נמצא ה-Network Policy. אוקיי? Properties. Edit זה הפוליסי שאנחנו מאכילים. פה אנחנו יכולים לקבל דאטה, נאט. קיצור, מוצר מדהים. מייקרוסופט, אין מילים, השקיעו בזה ממש ממש חזק. פה אתם יכולים לקבוע אם לתת allow full network access או allow limited access. אנחנו נגיע לפה, אנחנו נראה פה שיש לנו allow limited access. אני מאוד מאוד ממליץ לכם להטמיע את זה, מייקרוסופט השקיעו בזה, המוצר הזה עובד טוב, אני עובד איתו. תטמיעו ותהנו מזה. שמחתי מאוד להציג לכם. מוצר מדהים באמת.